שלום כולם, ואני כאן במצור. במצור של כל שרוב הפוקימון פשוט הותקפו. נמצא פוקימונים חזקים נגדם. פק, תקוף אותו קדימה, קדימה, תקוף אותו. אז בשיחה אם לא ראיתם הרבה פה, הרבה דברים, פשוט אני הייתי חייב לעשות את הדרך שלי. ואין לי כוח לחזור לשם כזה, כי אז עד שאני אחזור לשם, כל הפוקימונים שלי פשוט יעשו אבל. או זה פה הייתי צריך להגיע. כפי שאתם רואים את הפוקימון הקטנצ'י כזה? אז לא פוקימון, בן אדם. זה בן אדם. ועכשיו אם הוא יהפוך להיות אדם, הנה. הנה הוא עכשיו בן אדם. הוא אומר לי עכשיו איך תדע שאני אז הפכתי אותו חזרה. חורי ילדים. אני פשוט יכול עכשיו להרוג את עצמי, די. אין לי כל כך פוקימונים עליהם. אבל לפחות נומי נומי פוקימון, עכשיו הוא לא יפגע בי. ואם הוא יצא מזה, אני פשוט אעשה את זה. תתקוף. קדימה. קלפרי, קלפרי. לא, קלפרי. זהו, זה אני ארוג אותו. אני ארוג אותו. צא ציפור, צא ציפור. פק. ייי, אני פשוט יפה. סליחה. יו, הם אותו פוקימון. לא, לא. כל פוקימונים חיים. ולמה הוא לא עוזר? מה לא עשיתי נכון? הלכתי לסקנים ש... אוקיי, עכשיו אני עכשיו יראה לו. הגיע הזמן קצת לנקמות. ברוכים הבאים למסע הנקמות. רטטה. רואים? ההתקפה הזאת היא באמת משקיפייה. הגיע הזמן הפוקימון שלי להשפיע. עכשיו אני הולך להשפיע לו לחיים שלו. תקבל את זה! תודה לה, לפחות רטטה נפטר לו. לך מפה רטטה, מספיק צערות עשית. מה עשיתי? עוד נראה, עוד נראה, כמה טוב לי יהיה. בשנה, בשנה, שנה הבאה. עוד נראה, עוד נראה, כמה... למה הוא לא נותן לי להיכנס יותר חביב? אני ראיתי את הפשע, רק תן לי להיכנס. למה הוא לא נותן לי? שוטר חרה. אני לא יודע מה הוא צריך. אני עשיתי כל דבר, או, או, לא, ישמן, זה ישמן. או, או, זה אוניקס, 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 אוניקס. צריכים את רטטה. צא רטטה! שיט, אוניקס זה פוקימון האבן הכי קשוח. שיתפתח לאיניקס זה יהיה כבר משהו אחר. נו כבר, איניקס. רטטה שלי, רטטה, רטטה שלי, הוא גיבור, הוא גיבור המת, הוא לא, רטטה, רטטה שלי, הוא גיבור המת, הוא לא, הוא ניצח אוניקס, חמוד שלי ניצח את אוניקס הרשע.
ידעתי שצריך לדבר איתו כזה. אם הייתי מדבר איתו... נו, עכשיו אני עומד למות. לא נכון, יש לי את פוקמון היער שלי. אני בוחר בך. איביזור. איביזור. השתמש במתקפת פקטה. איביזור. טוב. היי, קלפרי על הרמה בזכותנו. אין לי כוח על ג'ודיטים. האיש הזה לא לומד לקח, אפילו בפוקמון ספיר הוא לא לומד לקח, הוא תמיד תופס ג'ודות. אני אומר לו, הג'ודותים האלו, אם כמות אתה תופס את אותם פוקמונים, כשאני תופס ג'ודות אני הופך אותו לפוקמון בלתי מנוצח ואתה משאיר אותם חרות. ויזור על הרמה. זה תמיד כך. פוס. צחנת הצחנים יש פה. יאללה, הגיע הזמן קצת לחסום. חייב ללכת. יש רמה, יש. איך ידעתי שצריכים לדבר איתו? עכשיו אנחנו נראה את הפשע ונצטרך להילחם נגד הפושע. חושב שהפושע זה הפוקמון הזה? רק שני אחת. אני רוצה לבדוק. כל פוקמונאי, אבל אני רוצה לבדוק עם כל הפוקמונים שלי בכלל. יופי, כולם שווים. עכשיו אנחנו מוכנים מול הקרב עם הפושע, שהוא לא כזה חרה, שהוא לא כזה טוב בשביל להראות. Oh my goodness. מסכן הבית. הנה, הוא מפה ברח. אני אעקוב אחר. ידעתי, זה הפושע. זהו, זה עכשיו עובר לחדר. אני צריך ללחם נגדו בשתי פה. אקנס, תשתמש במתקפת רעל. אקנס. נו, באמת, אין לי זמן. אני חייב לנצח אותו. נחזור אליכם בעוד כמה דקות.